בפרקים הבאים תראה לנו ספוט שאתה מצליח להגיע עם SRP כזה גבוה, SPR סליחה, עם SPR כזה גבוה לסטק אוף בטרן, אני אשמח. אבל בואו נעבור לפלופ. אוקיי, בואו נעבור לפלופ. יאללה. אז תאר לנו את הפלופ. לא, חצי קופה, חצי קופה. חכה שנייה אחי, חכה שנייה, קאט. עדי. יחיית, מה, צעקות? אני מקליט, מאמה. אני איתך, סליחה. כן, שוט. 2, 3, אקשן. אוקיי, רגע, לפני התר, בוא שנייה נסתכל על הסולבר, נראה איך הסולבר משחק את זה, אוקיי? אז בעיקרון אנחנו מתחילים מהפריפלופ, יש לנו כאן את הטווח GTO של פתיחה מהכפתור, ויש לנו את הטווח שולם של GTO מהשמאל, טווח שולם, אוקיי? אתה אומר שבפלופ, השמאל יוצא בליד של חצי קופה, ומה זה אומר על הפעולה שלך עם אסים? יש לנו פה אסים שולם בערך 90% מהמקרים, אפילו קרוב ל100% מהמקרים, רק שולם. אוקיי? בגלל טקסטורת הבורד, בגלל שהוא הרבה יותר מתאים ליריב, לטווח של היריב, אז האסים בוחר פה בשולם, והוא גם לא צריך הגנה, זאת אומרת, האסים לא מפחדים שיפתח פה קינג, או שיפתח פה מלכה, או ג'ק, שיכולים לפגוע באקוויטי שלה. בגלל זה הוא בוחר פה צ'ק. נמשיך לתן? אוקיי, 6 טילטן. 36 לתוך 48? אוקיי. 3/4 קופה. ואתה? אוקיי. בוא נראה מה הסולבר עושה. השחקן בשמאל יוצא פה בליד, אוקיי, של 36 לתוך קופה של 48, ואסים, שוב פעם, שולם, מעל כל קומבינציות האסים, שיש פה 6 קומבינציות, לוקחות שולם למעל 88% מהמקרים, אפשר להגיד שזה שולם טהור, שולם טהור, אוקיי? אז אסים בוחר פה שולם, וריבר, 2, ספייד, אוקיי. %300, 3 קופות בריבר, אוקיי? ועכשיו לפני שתגיד מה עשית בפועל, כי את זה אנחנו נשמור לשלב הבא של ההתאמות, בוא נראה מה הסולבר אומר, אוקיי? הסולבר במצב הזה, לוקח אסים, אוקיי? לשולם של קרוב ל-70% בממוצע על כל הקומבינציות. אוקיי? זאת אומרת, הוא כמעט אף פעם לא מקפל פה. אוקיי? יש קומבינציות שהוא לוקח לשולם 90%, 80%, ויש קומבינציות שהוא לוקח לשולם 50%, 60%, בוא נגיד שהממוצע הוא 70-75%. אוקיי? אז מול שחקן בשמאל, שה-GTO מתייחס אליו כיריב GTO, הוא לוקח את האסים פה לשולם בתדירות מאוד מאוד גבוהה.
להימור של 300% בריבר. אוקיי? אז זה איך שהסולבר משחק את זה מול יריב GTO. אוקיי? זה בעיקר לתפיסת בלופים. נכון, יש לו זוגות עם ה-6-6 שנפתח, אבל בעיקר מה שהוא לוקח כאן בחשבון, זה את הטווח של היריב, כן? הטווח של היריב שהגיע פה לריבר, יש פה הרבה מאוד ידיים שהם בלוף, של ריצות שפספסו, נגיד 7x, כן, וגם ידי ערך שהאסים עוברים, אוקיי? נגיד פגיעה ב9 או פגיעה ב8 עם קיקר טוב, זוג 10 בבטן, זוג ג'ק בבטן, מלכות בבטן, אוקיי? שהאסים עדיין עוברים. אז הוא לוקח פה ברוב המקרים, 75% בממוצע לכל קומבינציות האסים, לשולה. מעולה. בוא עכשיו נעבור וננתח את זה ותספר קצת על המידע שיש לך על היריב, רקע קצת על הפילד אולי, כל הפרטים שאתה יכול לתת לנו. אוקיי. אוקיי. אז אתה אומר שמה שבדרך כלל יוביל אותו, זה הרגש של הפחד, אוקיי? ושהוא שחקן די, נקרא לזה שקוף. אוקיי? זאת אומרת, המהלכים שלו די שקופים. אוקיי. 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 אוקיי, אז אתה אומר שאם הוא היה רץ, הוא לא היה יוצא פה בליד, נגיד בפלופ, אם הוא היה פגוע בבטם פר, הוא לא היה יוצא פה בליד בפלופ, בדונק, סליחה, אם הוא כן יוצא בליד זה כנראה סטים או קנטה. אוקיי, סבבה. אז בואו נתחיל מהפריפלופ. פריפלופ דיברנו, כרגע אין לנו שום שינוי. גם אם השחקן שם שמרן, אני דווקא מסכים עם האימור של ה2.5, אוקיי? כי אני בכפתור, הסיכוי שהם מקפלים הוא מאוד מאוד גבוה, כי יש להם הרבה ג'אנק בטווח, אז אני כן מעדיף לקחת את זה פה לאימור יותר קטן. יש סיטואציות מסוימות, נגיד בטורניר אפילו, כשאני עמוק והשחקנים אחריי קצרים, יש מצב שאני אפילו לוקח אסים פה ללימפ. אסים קינגים, כאילו ידיים מפלצות אני לוקח ללימפ, במיוחד כשהשחקנים אחריי הם קצרים יותר והם שמרנים. כי אני לא רוצה לקפל אותם, אני רוצה לשחק איתם פוסט פלופ, ולעשות להם סטק אוף אחר כך כמה שיותר מהר. אז ההתאמה הראשונה שעשית, בהתאם לסגנון השחקן בעומק הזה, היא מושלמת. עשית סייזינג שלעומק של 200, שוב פעם, מבחינתי הוא קצת קטן, אבל זה מתאים לסגנון השחקן שיושב אחריך. אוקיי? מדהים. אז פתחת 2.5, הוא שילם, פלופ, אמרנו 8, 9, 6 ריינבו, והפעם אנחנו צריכים להתייחס לסגנון השחקן שיוצא פה בליד של 12. אוקיי? עכשיו, השאלה היא, מה הוא יוצא בליד? אז אמרנו שאתה שם אותו בעיקר על טופר, עם קיקר טוב, שגם ברוב המקרים גם מוסיף לו עוד משיכות, כמו למשל, יש פה אס 9 וקינג 9 שזה עם קיקר טוב, יש לנו מלכה 9 שזה עם קיקר טוב ובקדור לקנטה, ג'ק 9 אותו דבר, גם בקדור לקנטה, 10-9 בקדור לקנטה,
9, 9 זה סט, 8, 8 זה סט, 8, 9 זה זוגות, 8, 7 זה פגיעה ב8 עם קנטה שני צדדים, 7, 7 זה מידל פר עם קנטה שני צדדים, ו6, 6 זה סט. זאת אומרת שרוב הידיים האלה זה ידיים שהן ערך מקסימום. אוקיי? שאתה אומר שעם זה הוא יוצא בדונק, ועם שאר הידיים, עם הפגיעות הבינוניות שלו עם הריצות, הוא עושה צ'ק ב-100% מהמקרים. והוא גם כנראה לא עושה פה צ'ק רייז עם הידיים האלה, לפי הסגנון שחקן. לא, עם כל שאר הידיים, הנה סתם, נגיד אס 8, הוא פגע ב8, אבל, אוקיי? אוקיי.